את עידית הכרתי מלפני 5-6 שנים, ראיתי מודעה שלה, בפייסבוק, מנהלת שיווק באוטסורסינג, וכבר זה קסם לי. עכשיו, אני עבדתי בחברות גדולות, עבדתי ב-HP, עבדתי בתעשייה אווירית, עבדתי בארקיע, אז אני מבין את המשמעות ויודע כמה שמנהל שיווק הוא דבר מאוד מאוד חשוב לפעילויות השיווקיות היומיומיות. שהבנתי שיש לי הרבה דברים שאני צריך לנהל אותם, ואני לא יודע מה לעשות. עבדתי עם יועץ שיווק ממעוף ועוד כל מיני. ראיתי שהם לא נותנים לי את המענה ביום-יום, את הדברים שאני צריך להתלבט איתם. אז מיד התקשרתי לעידית, והבנתי את ה-added value שהיא נותנת, בניגוד באמת לרוב אנשי המקצוע, היועצים שכבודם במקומם מונח, והם נותנים דברים מאוד מאוד חשובים, אבל הם לא עוזרים לך ביום-יום. וזידית, הבנתי את היתרון הענק שיש לעבוד איתה, ומאז אנחנו עובדים ביחד. הבנתי היום את היתרון שלך. אני לא רוצה אותך לכמה שעות וזהו. אני מבין ששיווק זה משהו שהוא ongoing, ואני רוצה ממש שתהיי חלק מהצוות שלנו. ואני משקיע בזה הרבה מאוד זמן וכסף כדי שעידית תהיה, כי אני מבין שכל הזמן צריך להשתנות ולחדש, ולעשות דברים, וזה לא רק איזשהו תהליך חד פעמי. ומאז אנחנו ביחד.